בעזרת השם השבוע בפרשה, פרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרן. התורה מספרת, ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. רש"י אומר, אנחנו לכאורה, שאנחנו קוראים את הפסוק, אנחנו מבינים שהנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, דהיינו, הסולם היה בצורה של מאונח, למעלה, כלפי מטה, עומד. רש"י אומר, תקשיב, זה לא היה בדיוק ככה, וזה על פי דברי הגמרא. הסולם, הרגליים שלו היו באזור באר שבע. הראש של הסולם היה בכלל באזור בית אל. האמצע של הסולם היה מכוון כנגד בית קודש הקודשים. דהיינו, הצורה של הסולם היא לא הייתה מאונח, היא הייתה בצורה של מאוזן. למה הוא צריך להגיד לנו את הדברים האלה? חברים, תראו, אנחנו תמיד בעבודת השם שלנו, אנחנו מגיעים תמיד למסקנות מאוד מאוד מהירות. אני מסתכל ואומר, תשמע, הרב הזה, הוא כל כך גבוה, לשם אני בחיים לא אגיע. עזוב, חבל להתאמץ. מסתכל ממטה, תשמע, אני לא כמוהו, אני בסדר גמור, אין לי מה לעשות, איפה שאני זה מצוין, כזה נמוך, ודאי שאני לא יהיה. תדע לך, הבחינה של עבודת השם זה לא מי נמצא למעלה ולא מי נמצא למטה, אלא זה איפה אתה נמצא בתוך הסולם הזה, את המקום שלך. הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב, אני רוצה שאתה תהיה מושלם במה שאתה עושה. אל תסתכל למעלה ותגיד, תשמע, לשם אני לא יכול להגיע, ואל תסתכל למטה ותגיד, תקשיב, אני הרבה יותר טוב מהם. אתה כלפי עצמך עושה את המקסימום? אם אתה כלפי עצמך עושה את המקסימום שאתה יכול לעשות, ממילא אתה מכוון כנגד בית קודשי הקודשים. שיהיה לכולם שבת שלום.